אורן אלמן, שלום לך. היי, בוקר טוב. סמנכ"ל חברת חשמל, מה קורה עם החשמל שמתנתק ואומר מיקי מירו כתבנו שאתם מבטיחים שבתוך רבע שעה זה יתוקן? ככה, יש תקלה, הייתה תקלה בקו מתח עליון, שבגללו, בגלל התקלה הזאת, הופסקו שתי יחידות ייצור של חשמל, זאת אומרת שתחנות כוח או חלק מתחנות כוח, יחידות ייצור בתוך תחנות כוח, אחת פרטית ואחת של חברת החשמל. אנחנו כרגע, עכשיו זה יצר מחסור בחשמל, כי אנחנו מפעילים עכשיו רזרבות בכדי לעלות לרמת הביקוש או לרמת הצריכה שנדרשת ולהחזיר בעצם חשמל. בסיטואציה כזאת יש נועל שנקרא שלוט עומס, שהמשמעות היא שבעצם יש הפסקות חשמל קצובות בכל רחבי הארץ של בערך רבע שעה, שהן קצרות והן מתחלקות על פני כל האוכלוסייה. איפה עכשיו יש הפסקות? אתה יכול לומר לנו אורן? לא, זה רנדומלי, זה כאילו המערכת פשוט מחליטה בעצמה איפה להפסיק, אני לא יודע כרגע איפה יש, אבל יש בכל הארץ, ואני מניח שהרבה, לא, זה לא מוזר, זה נועל של המערכת, זה משהו שהמערכת יודעת לייצב את עצמה, מאוד מאוד, פחות או יותר, זה שגרה, זה לא מה שקורה כל יום. אם זה שגרה, אבל למה לא התקבלו התראות על כך מראש? לא, אין התראות, כי ברגע שיש תקלה, אין לך התראה על זה שהולך להיות תקלה. התקלה, את חובה את התקלה, ואז את מתקנת אותה. והתיקון של התקלה, המערכת יודעת לתקן באמצעות עצמה, באמצעות זה שהיא מניעה או מכניסה לתוך המערכת, לתוך הייצור, יחידות נוספות שלא מופעלות בשלב הזה. זאת אומרת, זה נניח, מה שנקרא להפעיל את הרזרבה, אתם זוכרת שתמיד אנחנו מדברים על זה שיש לנו X רזרבה, 2,000 מגוואט רזרבה, אז אם נניח עכשיו חסר לנו 1,000 מגוואט פחות או יותר שהתקלקלו, אז עכשיו אנחנו לוקחים מ-2,000 רזרבה ומכניסים בחזרה לתוך המערכת 1,000 נוספים. זה תהליך שלוקח בערך 3/4 שעה, אנחנו אומרים את זה בכוונה קצת בהגזמה. זה לא רבע שעה, זה כבר לא רבע שעה. לא, הפסקות הן של רבע שעה. אנחנו מניחים שזה יהיה... כל התהליך הוא שעה. כן, משהו כזה. האנשים לא מרגישים את זה, א', וממילא לא בבית, וב', מכיוון שזה הפסקות חשמל של רבע שעה, זה לא משהו שהוא דרמטי. אנחנו מכירים את העניין, מטפלים בו, הכל בסדר ובשליטה, ואפשר להיות מאוד מאוד רגועים. נקווה, כי אתה יודע, יש מקומות שלא מקבלים הפסקות חשמל פתאומיות בצורה כזאת של נחת, כמו בתי חולים. אנחנו תמיד אומרים, צריך לזכור את זה, מערכת החשמל חשופה לפגעי מזג אוויר, והיא גם לא דבר שהוא צפוי ב-100%, אבל אני חושב שהפסקות חשמל של רבע שעה הם לא משהו דרמטי, זה לא הדברים שדיברנו עליהם, נניח לפני ב-2013 או משהו כזה, שהם עם אנשים להיות יכולים להיות רגועים, אנחנו יודעים בדיוק שזה יחזור בעוד פחות או יותר שעה, אין מה לדאוג. אורן אלמן, סמנכ"ל חברת חשמל, תודה רבה לך. תודה לכם, ביי ביי. ביי, עוד מעט...